תרוצו משם. עצור רגע. שלא תעיף, לא תעיף. אל תעשה שטויות. מה זה תעשה שטויות? תצלם. נו, אתה מצלם או לא? אגב, פרנקו, אחת התמונה. אל תעזור את פרנקו. מה שתי יקרה? תסתכל רגע, פרנקו. זהו, להפסיק גיל? מה אתה צריך? תמשיך לצלם אותה. איפה שק? יש לך שק פענון? אין לו חורים, נכון? אפשר לקשור. אוי, בי, בי. מה אתה יש שתיים? היה נראה לי שיש שתיים. פי, בואי. אתה רוצה להגיד לך, פרנקו, אתה רוצה עוד פח? תביא עוד פח, אני אקח את שתיהם. לא, לא, אותו פח אני יכול, אבל יהיה כאן, בא לשחרר אותם. אני רוצה, יש לך פח קטן, דלי קטן? כן, כן, שאתה פחזה פה עצמני פשוט, המזג האוויר. ואני אעביר גם את השני לשם. איזה מחכות אתה מתחיל? זה אמני. איך? זה לא אקסים, אבל יש להם טיפה תרס. פרנקו, תן להם אותם. איזה חיות, שים שני תפקק. שים חצי, גיל, שים חצי. לא, אבל פה אתה יכול להרוג בבא. הוא מנסה לעלות, מנסה. סגל? לא, עכשיו אתה יכול עם הידיים, אין בעיה. טוב, אני רוצה להביא את השני, אבל אלא. איפה תביא? איפה? סוף לפה, בטח. לא, לא נצליח. ככה, אייה. חברים. אני איפה? תני, רגע. פרנקו בזהירות. משה, משה. משה. הנה, פה. משה, אתה נכנס, אני צריך לסגור. משה, כנס, אני צריך לסגור. שפי שוטיה. בוא, חבר, בוא, בוא. זה האמת, אני לא יודע. איפה הקרש שהבאת לי שם, איפה? זה נכון, משה. שסתכל רגע. תרים טיפה, ואני אסתכל. טיפה, לא לפחד. אני יודע, אני יודע. שעה, שעה, ככה, אל תפחד. אל תפחד. אני איתך, לא? בואי, זה כתבלת. יש לי? לא, זה לא יזוכר, אם הוא צריך לברוח גם. אם הוא צריך לברוח גם. תן לו, אם הוא צריך לברוח. לא משברח, אחרי זה תסגור. אתה לא רוצה שזה יהיה זה? זה פוסטוטו. התוכי בפנים. צלם, צלם. פרנקו, תפוס טוב? תראה את הגולגולת של התוכי. תראה את המבנה של התוכי. איזה בטן תפס, אה? זה התוכי שם. כן. וואי, איזה יופי. מה אתה עושה? מה, יש לו פה כזה גדול? פרנקו. לא, אני חושב שיכול לפתוח את הפה לגדלים שאתה לא מאמין. אין לו לב. בערך.
בלי שטויות, פרנקו. שים לו כובד. טוב, בוא נביא את הדלעים איתנו. בוא, איפה יש כפיים שלי? בוא. בוא איתי, בוא. איפה יש לכם? מאחור השטח? בוא נשחרר אותם.